אתה הסברת לי פעם שעברה איך לקרוא בספר וליצור מצב לראות מה זה קורה לי ביום. נכון. אז התברר קודם כל שזה נכון. אוקיי. הייתי יומיים עובד. ואני שואל את השאלה כמה אני מזדהה עם מה שכתוב כדי שלהתאים אותו כביכול למה שאמור ליצור לי בצורת חיים היום, היומיומית. אוקיי. אז עכשיו רגע, בוא נגיד מה אמרתי ואחר כך נסביר את השאלה. הוא שאל אותי, כשלומדים ספר, איך אפשר להפוך את הלימוד יותר אפקטיבי? אז אמרתי לו, שאתה קורא את הטקסט, כל ספר, תשאל את עצמך איך זה רלוונטי למה שקרה לי היום בבוקר, ואיך זה רלוונטי למה שאני הולך לעשות אחרי שאני סוגר את הספר. אילו, נגיד לדוגמה, יש לך איזה שאלה בחיים, אתה פותח את הספר, קורא, עכשיו לא משנה מה קראת, תשאל לך איך זה עוזר לי לפתור את הבעיה שהייתה לי קודם, ומה אני הולך, כאילו, מה אני עושה עם זה? כי אם זה לא פותר לך את הבעיות, אז סתם בזבזת את הזמן, קראת את זה. אז מה שאתה שואל זה, עד כמה? שאלתי, קראתי, וניסיתי כל היום לתת לזה כביכול משמעויות עבורך. משמעות כלפי מה שקראתי. אוקיי. אז זה יוצא בדיעבד כמו שאני מאלץ את עצמי להתאים את הקריאה ליום-יום של מה שאני מנסה להדביק. אבל זה בסדר. זה לא בסדר, כי זה לא באקראי, זה דבר שמאולץ כביכול. בהתחלה זה מאולץ. בהתחלה זה מאולץ. ברור, אחר כך המוח שלך כבר יראה את הדברים בצורה מופשטת, ואז כל פעם שמישהו יגיד משהו, אתה כבר תבין איך זה קשור אליך. זה כמו נגיד ששאלו אותי פעם קודמת, איך זה שיש לי הרבה דוגמאות. שאלו אותי פעם קודם לזה שיש לי הרבה דוגמאות, אז אמרתי שני דברים, קודם כל מייצרים דוגמאות, אבל דבר שני, יש עוד סיבה שיש לי דוגמאות, כי ביום יום אני נתקל בדוגמאות, כאילו קורה משהו, רגע, מה זה אומר לי? כאילו, כל דבר, מה המשמעות של זה? איזה תהליך נמצא פה? איך זה קשור אליי? עכשיו, הרעיון הוא פשוט, אתה לוקח את התהליכים, אתה מפשיט אותם מהלבוש, אתה כאילו רואה את התהליך הפנימי, ואז אתה אומר, איפה עכשיו אצלי יש תהליך מקביל, ואיך אני מיישם את מה שיש פה? את השכל שפה, לוקח אותו אליי. זה הרעיון. טוב, אז את זה הבנו?